בסרטון זה אסביר על שחזור רצועה צולבת קדמית. קרע ברצועה הצולבת הקדמית מעלה משמעותית גם את הסיכון לפציעות נוספות בעתיד, ובכל מקרה מגביר את הסיכוי לפתח שינוי ניווני של הברך עקב בריחות חוזרות של הברך, הגורמות לנזק מצטבר לסחוס המפרקי. מקור השתל הוא גיד באזור הברך המנותחת, הער בראשי, ההמסטרינג או גיד הפיקה עם עצם משני קצותיו. בעזרת מכשור ייעודי ניתן לקדוח תעלות משני צידי המפרק בנקודות המוצא והחיבור האנטומיות של הרצועה. כאן, בצד של הירך, בתמונה השמאלית העליונה ניתן לראות את הניתוח האמיתי בזמן הרצועה. וכאן, בצד של השוק. בגיד שמשמש לשחזור הועברו חוטים ובאמצעותם מחדירים את השתל למפרק ולאחר מתיחה מקבעים את הרצועה החדשה בעזרת משתלים משני צידי המפרק. השתל מועבר מוחדר לתוך הברך, מקובע בצד של הירך בעזרת הכפתור, כפתור ממתכת שנשען על העצם מבחוץ. ולאחר מתיחה מקבעים בצד של השוק בעזרת בורג. בתמונה השמאלית העליונה ניתן לראות את הרצועה החדשה בארתרוסקופיה.